התח הזה נקרא תח אחורי, כי אני הולכת קדימה ואחורה. טוב, עכשיו אנחנו נלמד תח מאוד מאוד פשוט שנקרא תח אחורי. יש לי חוט מושחל במחט, קצה אחד קשור, קצה אחד פתוח. אני מתחילה מהפרח הזה, אני אתחיל מהקצה התחתון שלו מלמטה. לא מלמעלה, לא מהציור, אלא מתחת לציור. אני נכנסת בעדינות, לא נורא אם דקרתי מקום לא נכון, אני אנסה שוב. ככה, דקרתי בכניסה, בהתחלה של הפרח. ועד שאני לא יכולה יותר למשוך, אני מושכת עד שיש לי קונטרה מהקשר. עכשיו אני לוקחת מרחק של בערך 0.5 סנטימטר על הקו, ונועצת את המחט, מותחת את החוט בעדינות, לא חזק מדי, ככה, עד שיש לי קו של חוט. עוד פעם אני הולכת מלמטה. אני אקח חתיכה קצת קדימה, בערך באותו מרחק של הפס שכבר יש לי. ככה. רואות, יש מרחק בין הנקודות. לקחתי קצת מרחק קדימה, ואני מושכת אותו, לא חזק. עכשיו אני ארצה להיכנס ממש באותו החור הקודם שלי, בשביל לסגור את המרווח הזה שנוצר. ברגע שאני נכנסת לאותו חור שהוא כבר קיים, אני מייצרת קו שהוא המשכי. בינתיים רקמתי 2 מקטעים. רוקמת על הקו, במרחק בערך אותו מרחק, ומתקדמת קדימה. ועכשיו אני אכנס לחור האחרון הזה, הקודם, בשביל לסגור את המרווח. ככה לאט לאט אני עוברת על הקו הזה. אפשר לראות שמה שמודגש יותר זה מה שרקום. כל מה שפחות מודגש זה עוד לא רקום. מקווה שהבנתם, אני פה זמינה לשאלות. בואו נמשיך לרקום.